טוב חברים, לפניך נתונים מתוך הדוחות הכספיים של חברה לשנת 2015. יש לי קניות מספקים, חוב לספקים, חוב לספקים, מלאי ומלאי. שימו לב, אם זה לשנת 2015, אז כל מה שדצמבר 14 זה פתיחה, דצמבר 15 זה סגירה. א', מה עלות המחר, וב', מה סך המזומן ששולם לספקים. למעשה זה בדיוק שני המעגלים שיש לכם על הלוח ברגע זה. מעגל הראשון זה נקרא מעגל עלות המחר, זה. ומעגל שני זה נקרא מעגל ספקים קניות, אוקיי? רגע, תמיד יהיה חוב זה לספקים? תמיד יהיה בחוב? כן, ספקים לא חייבים לי, אני חייב. זה, ככה זה ברירת מחדל, אוקיי? אז כמה המלאי פתיחה? המלאי פתיחה זה המלאי ל-31 לדצמבר 14, פתיחה כמה? 12,000. כמה קניות מספקים עשיתי? 80. כמה המלאי סגירה? 30. אז כמה עלות המחר? 62. כמה? 62,000. יפה. זה הולך בסוף לאיזה דוח? זה הולך לדוח רווח והפסד. נפלא. בואו נלך פה. ספקים בתחילת שנה זה הספקים ל-31 לדצמבר 2014. 100. קניות מספקים זה 80. מזומן אני לא יודע, זה מה שרוצים שאני אמצא. אבל אני יודע שהספקים בסוף שנה הם 50. אז בעצם את זה אני יכול למצוא כפלאג נאמבר, המספר החסר. 100 ועוד 80 זה 180 פחות מה נותן לי 50? התשובה היא 100. אבל זה הקניות מספקים הימני, זה אותה קניות מספקים. אותו דבר בעברית. פשוט. נפלא. זה בעצם... זה הולך לדוח של... זה לא הולך לשום דוח. זה נתון שאתה רוצה לדעת. אוקיי? חטא העיגולה. אוקיי. חבר'ה, עד לפה יש שאלות? בלי לשים לב, התקדמנו כבר די הרבה. אנחנו מכירים דוח רווח והפסד, מכירים איך בנוי דוח מאזן, ולמדנו כבר 4 מעגלים שקשורים לדוח רווח והפסד ומאזן ביחד. שימו לב שבכל מעגל לקחתי גם נתונים מרווח והפסד וגם נתונים מדוח מאזן. טוב, מה שאנחנו מתחילים לעשות, מה שמתחילים מרגע זה ואילך, אנחנו מתחילים ללמוד בתוך דוח מאזן שלמדנו לפני רגע, איך מחשבים סעיפים ספציפיים. אוקיי? למדנו, ראינו בגדול את המילה, ראינו את המושג. עכשיו נראה בעצם איך מחשבים כל סעיף. כשמחשבים סעיפים, כל סעיף תמיד מתחלק לשני עולמות. יש את החלק התיאורטי, מה זה הסעיף, איך מכירים בו, מה החוקים אומרים, חוקים זה תקן. ודבר שני, זה פרקטית, איך עושים את זה מתמטיקה, אוקיי? אז מצד אחד יהיה לי את האפשרויות של איך שאני יכול לחשב, מצד שני זה איך מחשבים בפועל. מה שאנחנו נתחיל לדבר עליו היום, אפשר למחוק את זה? רגע, את זה שנייה אני... מה שהיום אנחנו נתחיל לדבר עליו, זה בעצם לדבר על נכס שוטף והתחייבות שוטפת, שנקראים הוצאות מראש והכנסות מראש. זה מה שאנחנו נתחיל היום. דף חדש, כותרת חדשה. הנושא נקרא חשבונות. זה קשור לדוח מאזן? כל מה שאנחנו עושים ב8 שיעורים הקרובים שייך לדוח מאזן. חשבונות חתך, בסוגריים, הוצאות מראש. לא בושה. מתפלה עליך. באולפן לא ליבו. טוב, תקשיבו טוב.
קודם כל, בואו נתחיל להבין. הוצאה מראש, בואו נתאר שנייה את הסיטואציה. אני הוצאתי מראש כסף לשכר דירה ל3 שנים. היום שילמתי כסף ל3 שנים. ביום שאני משלם משהו מראש, אוטומטית נוצר לי נכס. למה נוצר לי נכס? כי אם אני משלם מראש, מישהו עכשיו מה? מישהו חייב לספק לי משהו. הוא יכול לספק לי סחורה, הוא יכול לספק לי שירות, הוא יכול לספק לי לא יודע מה. כשאני משלם מראש, נוצר לי נכס. מצד שני, הכנסות מראש זה בדיוק הכיוון השני. אם אני מקבל כסף מראש עבור משהו עתידי, אוטומטית נוצרת לי התחייבות, כי עכשיו אני מחויב לספק שירות. אז קודם כל חשוב להבין מה זה נכס ומה זה התחייבות. השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם זה מי חייב למי, אוקיי? אם אני חייב למישהו זה התחייבות, אם מישהו חייב לי זה נכס. זה ברור לכולם הרעיון בכלל, ההיגיון? יפה. אז זה מאחורינו. דבר שני שאתם צריכים להבין, הוצאה מראש זה נכס, נפלא. אז אני היום שילמתי ב1.1.2013, שילמתי ב1.1.13 300,000 שקל עבור שכר דירה ל3 שנים מאותו יום. ב1.1.2013 הוצאתי מהכיס 300,000 שקל. בשביל מה? בשביל משהו שהוא עתידי. אתם מסכימים איתי? זה לא שכבר קיבלתי את השכירות, אלא השכירות אני צפוי לקבל אותה בעתיד. באותו יום, תקשיבו טוב, באותו יום נוצר לי נכס שנקרא הוצאות מראש. ברור לכולם מה קרה ביום הראשון שהוצאתי את הכסף? יפה. אם אני מצייר דוח מאזן, מה שיקרה במאזן שלי, המזומן שלי יורד ב300,000, ובאותו יום נוצר לי נכס שנקרא הוצאות מראש בגובה של 300,000. סך הכל מה קרה לנכסים? כל השאר גם לא משתנה. ברור לכולם מה קרה ביום הראשון? זוכרים שראינו שצריך להיות הבדל בין הוצאה לבין רכישה. פה קניתי נכס. לנכס הזה קוראים שכירות ל3 שנים, ככה קוראים לו. אבל מי יגיד את זה לשנה הראשונה? רגע, שנייה, אני מדבר, זה מה שקרה רק ביום הראשון. חכה עוד רגע, אני אתקדם יום קדימה. זה מה שאתה רואה ב1.1.2013. רגע, שנייה. ביום הראשון זה מה שקרה. החשבונאות אני תמיד מחלק אותה לשני חלקים, או לשתי נקודות זמן. תמיד אני עושה הפרדה בין היום הראשון, מה קרה, ואז תמיד אני אגיד לכם, אוקיי, מה קורה מכאן ואילך, מה קורה קדימה, אוקיי? אז קודם כל אני רוצה שתבינו מה קרה ביום הראשון. ברור לכולם מה קרה ביום הראשון? עוד שנייה אני אכתיב לכם הכל יהיה מסודר, אל דאגה, לא צריך לכתוב כלום. שימו לב מה קורה מכאן ואילך קדימה. מכאן ואילך נכנס עיקרון שנקרא עיקרון ההקבלה. מה אומר לי עיקרון ההקבלה? שצריך לבצע הקבלה בין הכנסות לבין הוצאות. בעברית פשוטה מה שהוא אומר, תקשיב חביבי, אם הוצאת היום 300,000 לשכירות ל3 שנים, אתה לא תרשום הוצאות 300,000 שקל לשנה. אתה צריך לקחת את ההוצאות האלה ומה לעשות? לפרוס אותם על פני התקופה שבהם אתה משתמש בנכס. למעשה, שימו לב מה הולך לקרות. באתי להגיד קופונים. שום אג"חים ושום קופון. סט בגין. 15 בסוף. יואב, 15 בסוף. זה מה שכתוב. לא ראינו אותו, אבל... תקשיבו טוב. מגיעה החשבונאות ואומרת דבר כזה, אם היום שילמת 300 ל3 שנים, בדוח רווח והפסד, כל שנה אתה רושם לי הוצאות של... אבל אמרת לפני שנייה קדימה, אני עכשיו מסתכל קדימה. זה דוח רווח והפסד וזה דוח מאזן, זה שני דוחות אחרים. זה מה שקרה רק ביום
ביום הראשון שהוצאתי את הכסף זה מה שקרה. חייבים לחלק, כי אני עובד לפי עיקרון ההגבלה. אולי בקורס אחר. מפה אני צריך לחלק את זה ל3 שנים לפי השימוש שלי. בשנה הראשונה אני מנצל שנה מתוך 3. שנה מתוך 3 כמה שווה? 100,000. שנה שנייה כמה אני מנצל? עוד שנה. אז אני רושם הוצאות ורווח והפסד 100,000. בואו לא נרשום הוצאות, נרשום רווח. ואני אעשה את זה במינוס כי זו הוצאה. ומה יקרה בשנה השלישית? עוד 100,000. זה אני חייב לעשות לפי איזה עיקרון? לפי עיקרון ההקבלה. מה שאת מתבלבלת, דרך אגב, זה שאמרנו שאני עובד לפי בסיס מצטבר ולא בסיס מזומן. אבל בסיס מצטבר ומזומן זה לא שקיבלתי כסף עבור עסקה להרבה שנים. שאם מכרתי למישהו סחורה, לא אכפת לי אם קיבלתי את המזומן או לא, אני רושם את המחירה לפי סך הכל שווי של העסקה. זה שימי את זה בצד, זה מבלבל נורא, אוקיי? פתאום תוך כדי שאני כותב נפל לי האסימון, אולי למה את מתכוונת. אבל זה עסקה להרבה זמן, אוקיי? בטוח? נפל? נראה לי. אוקיי. לא, אם אני הבנתי נכון. עכשיו תקשיבו טוב. מה שאתם רואים פה, זה מה שאתם תראו כל שנה באיזה דוח. בדוח רווח והפסד. נפלא. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה כזו. יגיע 31 לדצמבר 2013, בסוף שנה אני מכין דוח רווח והפסד, אבל גם אני מכין דוח מאזן. מה יהיה כתוב בדוח מאזן של 31 לדצמבר 2013? מה יהיה כתוב? יקטן הזה. ההוצאות מראש יקטן. מזומן פלוס 100 הוצאות מראש. כמה? 100. למה 100? חבר'ה, השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם היא שאלה מאוד פשוטה. נכון ליום דצמבר 13, כמה כסף חייבים לי? 200. חייבים לי שכירות לכמה זמן? שכל שנה כמה שווה? 100. מה שאתם נכסים תראו שלך פה, יקטנו ב100,000. אתם תראו פה נכס שנקרא הוצאות מראש בגובה של 200,000. מה שאתם רואים בדוח מאזן זה תמיד מה אני צפוי לקבל בעתיד. מה שאתם רואים בדוח רווח והפסד זה מה שניצלתי השנה בלבד. אני השנה ניצלתי כמה? 100. כמה נותר לי עוד לנצל? 200. שנה ניצלתי עוד 100? כמה יהיה לי נותר לנצל? 100. יש לי שאלה, בדוח... רגע שנייה, תן לסיים שאני לא אשכח. שנה מראש זה סתם, מה? תופס. בדוח רווח והפסד, אין התייחסות ל200 הנותרים? לא, כלום. ברווח והפסד, מה ניצלת השנה? חבר'ה, מה יהיה בדצמבר 15? פלוס 200. למה זה 0? כי בדצמבר 15 מישהו חייב לי משהו? לא. אני שילמתי מראש על משהו, גם לא, זה 0. אבל זה לא יירשם כ100 בהוצאות... יש שתי סוגים של הכנסות, של נכסים, סליחה. זה לא יירשם 100? לא, תמיד, אנחנו לא עושים פה הפרדה, תמיד שמים את זה בשוטף. רגע, אבל יואב. לא, אני לא, כי הם לא עושים, גם הם לא עושים את ההפרדה, אני גם לא עושה את ההפרדה, לא רוצה לבלבל אתכם. איפה זה נרשם בעצם? כי כל השנה זה ירד לי מהכסף שלי 100,000 שקלים. שים לב. אתם רואים את הדוח הזה? זוכרים מה קרה בראשון לראשון? כן. שימו לב מה יקרה פה, תהיו איתי שנייה. אמרתי שב-31 לדצמבר, מה יקרה לזה? זה לא יהיה 300, זה ירד ל-200. אם יש פה מינוס 300 ופלוס 200, מה קרה לסך הנכסים? ירדו ב-100. זה אומר שגם צד שני צריך לרדת ב-100? איך הוא יורד ב-100? כי מה עכשיו רשמתי ברווח והפסד? מינוס 100, שאני מפסיד, מה קורה לרווח שלי? קטן, שהרווח קטן, העודפים יורדים, וההון העצמי מה יקרה? גם יקטן ב-100. חבר'ה, בסוף... עוד פעם? לא מעניין, בסוף אני אחזור לזה, אבל אתם צריכים לדעת משהו אחד, עוד רגע אני אחזור לזה. שבסוף המאזן תמיד יהיה מאוזן. זה תמיד יקרה. איך יקרה? אנחנו נלמד את זה עוד רגע. זה נהפך כאילו... בכוונה מחקתי. מראש להוצאה רגילה ואז המאזן... חבר'ה, תרשמו.
כוכבית, הוצאות מראש. כוכבית מה? הוצאות מראש. הכותרת הראשית, חשבונות חתך, כתבתם? יפה, כוכבית, הוצאות מראש. הוצאה מראש זה מצב שבו החברה משלמת כסף מראש עבור משהו עתידי. ביום הראשון, שימו מרקר, ביום הראשון יורד מזומן וגדל נכס שנקרא הוצאות מראש. מתחת לזה תציירו ככה מאזן, מזומן יורד, נכס שנקרא הוצאות מראש גדל. עד לפה יש שאלות? ברור לכולם מה קרה ביום הראשון? ביום הראשון הוא שם 300. לדוגמה, כמו מקודם. יצא 300 ולאותו רגע יש לי נכס ששווה 300. עכשיו, למה אני לא רושם את זה ישר ברווח והפסד? כי אם היום אני מחליט למכור את זה, זה נכס, אני יכול לקבל על זה 300 כמו ששילמתי, זה הרעיון. לכן עוד לא באמת הוצאתי את זה אמיתי, אלא החלפתי נכס בנכס, זה מה שקרה. אוקיי? יפה. תרשמו, מכאן ואילך, מה קורה באותה נקודה ואילך? פורסים את ההוצאה על פי עיקרון ההקבלה. בסוגריים, על פני תקופת השימוש. יכול לחזור אותו מה אפשר לשים 300 כמעט איפה? עכשיו אמרת אפשר נכס משהו כנגד נכס? לא, אמרתי שאני לא רושם את הכל היום ברווח והפסד, כי לא באמת הוצאתי את הכסף. יש לי היום משהו ששווה 300,000 שקל, שזה שכירות לשלוש, אני יכול למכור את זה גם לך. אני יכול למכור את זה, זה נכס. הבנת מה אני אומר? לא באמת יצא ממני 300,000, כי נתתי 300,000, אבל נכון להיום יש לי נכס ששווה 300,000. תרשמו. בדוח רווח והפסד, עדיין קשור בהוצאות מראש? בוודאי. בדוח רווח והפסד רושמים את מה שמנצלים באותה תקופה. תעצרו רגע, לדוגמה פה, מהראשון הראשון 13 ל-31 לדצמבר 13 ניצלתי תקופה של מה? של שנה, ששנה שווה כמה? 100,000, זה מה שנרשום בדוח. בדוח רווח והפסד רושמים את מה שמנוצל באותה תקופה. כן. אם נגיד התחלתי מחצי שנה ולהסתכל עד סוף שנה? בוודאי. עד סוף. בוודאי. לא להסתכל שנה. ברור, יכולתי גם לעשות את זה בראשון לשני ואז הייתי מנצל רק 11 עד חודשים. סוף שנה... בהמשך נראה שאני תמיד, בכל דוגמה שיש, תמיד אני אתחיל איתך בתאריכים יפים. שלב אחרי זה אני נהיה מגעיל וזה הופך גם לתאריכים מגעילים. מתחילים ביפה ולאט לאט מתלכלכים. אוקיי? יואב, אנחנו מרגישים שזה לא יעבוד בינינו. מה? אנחנו מרגישים שזה לא יעבוד בינינו לבינך. למה? בוא נשאר עם התאריכים האלה, יהיה לנו יותר קל. רוצה לעבור, אין לו ברירה. איפה היינו? אמרנו בדוח רווח והפסד רושמים רק את מה שמנוצל. ובדוח מאזן, עוד פעם, אמרנו בדוח רווח והפסד רושמים את מה שמנצלים באותה תקופה, ובדוח מאזן יהיה נכס לפי מה שנותר לקבל. שימו לב, בדצמבר 2013 כמה זמן עוד חייבים לי?
עוד שנתיים, שכל שנה כמה שווה? 100. לכן יש לי נכס ששווה 200. בדצמבר 14 חייבים להיות שנה, שכמה שווה שנה? 100,000, אז רשמתי נכס 100, ובדצמבר 15 כבר לא חייבים לי כלום, לכן הנכס שווה ל-0. עכשיו מה שאתם רואים פה זה דוגמה יפה, עם שנים מתחלק יפה. אני יכול לחלק את זה לחודשים. עשיתי עסקה ל-18 חודש. אז אני אומר כמה שווה חודש אחד, רואה כמה חודשים ניצלתי וכמה חודשים נותר. אני יכול לחלק את זה לימים, לשבועות, לדקות, לשניות, למה שבא לנו. אוקיי? המאזן של הוצאה מראש שווה זה רק בדיוק לאותו יום של הקנייה. נכון. אחרי זה יורד בהתאם לתקופה שנשאר. לאיך שאני מנצל, ככה זה יורד. חצי שנה, שנה, יפה. ובמהלך המעבר הזה, לאיך שאני מנצל, זה כל פעם ירד לי ההון העצמי. כל פעם ירד לך הנכסים וירד לך ההון העצמי, אותו דבר. בסוף זה מתאזן תמיד. כי כמה שיורד לך הנכסים, ככה יורד לך המאזן. אמרנו לי, אחרי שנה יורד לי מההון העצמי 100. וגם מהנכסים יורד לך 100. כי כמה היה הוצאות מראש? היה 300, ואחרי זה כמה הוא? 200. ואז כמה הוא? 100. המאזן תמיד יהיה מאוזן. עם זה אי אפשר להילחם. אוקיי? אם לא יצא לך מאוזן, מה שנקרא, תאנוס את זה. זה חייב להיות מאוזן. בסדר? אוקיי. עמוד 5, שאלה מספר 1. איפה? לאט לאט, דוגמה לזה? כן, כי זה הדוגמה שאחד, אני רוצה לעשות לכם את זה ביחד. אל דאגה. חבר'ה, הדוגמה שאחד זה בדיוק מה שעשיתי על הלוח, אני אבנה את זה איתכם ביחד מחדש כדי שתראו את סדר הפעולות. כן. מה זה? לא מתייחסים להכנסות מראש עכשיו? עוד לא, נסיים הצעות מראש ואז נעשה הכנסות מראש. אני מכיר את השאלה. חברה בלה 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 החליטה בראשון לראשון 2014 לסחור מבנה לתקופה של 3 שנים. החברה שילמה עבור הסחירות סכום של 300,000 שקל מראש באותו יום לתקופה של 3 שנים. מה יהיו הוצאות הסחירות שיופיעו כל שנה בדוח רווח והפסד? מה יהיו ההוצאות מראש שיופיעו בדוח מאזן בסוף כל שנה? וג' זה התלכלכות. כיצד היו משתנות התשובות של שני הסעיפים אם העסקה הייתה מתבצעת בראשון לעשירי ולא בראשון לראשון. אז בוא נתחיל מהפשוט, בדיוק כמו שבנינו מקודם. בראשון לראשון, איזה שנה זה? 2014. שימו לב מה קרה. חברה שילמה 300,000 ל3 שנים. עד לפה זה ברור לכולם? נפלא. מה זה אומר ל3 שנים? זה אומר אם אני עושה גרף, זה עד דצמבר 14, דצמבר 15 ודצמבר 16. מקובל על כולם? יפה. אני אומר דבר כזה. ביום הראשון, מה שקרה במאזן של החברה, יש לכם מזומן ירד ב-300 ונכס שנקרא הוצאות מראש גדל ב-300. זה מה שקרה. כל השאר לא משתנה. אנחנו לא רואים מה אני יכול לעשות?
בשמחה. רגע, לא רואים? טוב, כתב עוד פעם. כתבתי פה את אותו דבר. כולם איתי? שימו לב, אני אומר דבר כזה. אם שילמתי 300 ל3 שנים, כמה שווה כל שנה? 100,000. אני עושה 300 חלקי 3, כל שנה שווה 100,000 שקל. דרך אגב, אם הייתי משלם לי X חודשים, אז הייתי מחלק את זה במספר החודשים והייתי מוצא כמה שווה כל חודש, בסדר? מה זה אני אומר דבר כזה? אם כל שנה שווה 100,000, מה אומר לי דוח רווח והפסד? בדוח רווח והפסד אתה רושם רק את מה שניצלת באותה תקופה. מהראשון לראשון 14 עד דצמבר 2015 ניצלתי שנה מלאה. אז מה שאתם תראו בדוח רווח והפסד, שזה ראשי תיבות רועס, אוקיי? אתם תראו 100,000 הוצאות שכירות. איך זה ירשם כמזומן? לא. המזומן כבר יצא מזמן. הרי דוח רווח והפסד הוא לא עובד על בסיס מזומן, הוא עובד על בסיס מצטבר. אין יותר קשר בהכרח בין מזומן שיצא להוצאות אמיתיות. בסדר? אז בעצם אתם תראו כל שנה ושנה את אותו דבר. אתם תראו בדוח רווח והפסד הוצאות שכירות של 100,000. דוח רווח והפסד זה דוח לתקופה, לכן תמיד אני אעשה חץ, לתקופה. מה אנחנו נראה בדוח מאזן? קודם כל, דוח מאזן זה לא לתקופה, אלא זה ליום ספציפי, אוקיי? איזה ימים ספציפיים מעניינים אותי תמיד? תמיד ה-31 לדצמבר. חבר'ה, ב-31 לדצמבר, ביום הזה, אני צריך להכין דוח מאזן. בדוח מאזן, אני צריך לשאול את עצמי את השאלה הבאה. ברווח והפסד זה מה שניצלתי, ובדוח מאזן זה מה שעוד חייבים לי, מה שנותר קדימה. מעולה. ביום ה-31 לדצמבר 14 אני אומר, לא אכפת לי מה עבר, אלא אכפת לי מה עוד חייבים לי בעתיד. חייבים לי עוד שנתיים, שכל שנה שווה 100. אתם תראו בדוח מאזן נכס שנקרא הוצאות מראש בגובה של 200,000. בדצמבר 15 מה אתם תראו? 100,000. מה זה מה? נכס, הוצאות מראש. אתם תראו אותו דבר, אבל לא 200, אלא 100. ובסוף מה נראה? 0. חייב גם בצד השני לרדת במאזן. בצד ימין נשאר לך 200. ירד ב-100, נכון? כן. אבל מה קרה לדוח רווח והפסד? גם ירד ב-100. כשדוח רווח והפסד יורד, העודפים יורדים, ואז המאזן נשאר מאוזן. אני עוד רגע נדבר על זה. לא, השיעור הזה שיעור הבא. קודם כל חשוב שנבין מה קרה בכל אחד מהדוחות. עוד מלא זמן. אתה ממלא את זה בתור טבלה או שלהשאיר ככה? ככה, אפשר לעשות את זה בטבלה, אפשר ככה. בשלב הראשון, לי נורא נוח לראות את זה בהתחלה בציר. ציר זה נורא... חברים, האם יש שאלות? מה עם המזומן? כשאתה מוריד ל-200? מזומן יצא פעם אחת, נגמר הסיפור.
אין יותר. ביום הראשון יצא המזומן, אתה לא תראה עוד תנועה במזומן. פעם אחת ראית שינוי במזומן, זה רק ביום הראשון. מאותו יום, כל מה שמשתנה זה רק הסעיף הזה, ומצד שני ההון העצמי. כי כשהרווח יורד, ההון העצמי קטן. שים לב מה יקרה שנה הבאה, תסתכל. זה יורד מ-300 ל-200, אז ירד ב-100? מה יקרה? רשמתי ברווח והפסד הוצאות של 100,000, ההון העצמי גם ירד ב-100. ככה כל שנה, קיטון, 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 אחד מול השני. לא הסתדר לך? לא, כי לא הבנתי אז מה עושים פה 300. איפה? למה כותבים את ה-300 עם... כי ביום הראשון הוצאתי מזומן 300, יש לי נכס ששווה 300. כמה הוא שווה בסוף שנה הנכס הזה? בסוף השנה 200. אז מה קרה לו? מ-300 ירד ל? 200. אז זאת אומרת כל זה ירד ב-100? 300, אני לא מזיזה, משאירה את זה קבוע. זה תמיד יהיה מינוס 300, כי זה מה שקרה ביום הראשון, אין לו תנועה של מזומן, אבל זה עכשיו יהיה מפלוס 300, יהיה רק פלוס 200. אז כל הסיפור הזה יורד ב-100, נכון? ירד? אם זה יורד ב-100, מצד שני גם ההון העצמי ירד. למה? כי רשמתי את זה בדוח רווח והפסד, שזה נכנס לעודפים, העודפים מקטין את ההון העצמי. בסדר? חבר'ה, תרגילים כאלה של שינויים במאזן ורווח והפסד, אם אני זוכר נכון, יש לכם בסביבות 200-250 תרגילים כאלה במהלך המצטבר של הקורס, אז אל דאגה, זה יגיע. אז זה יוצא 200-100? אז זה לא יהיה... שווה. מינוס 300 ועוד 200, מינוס 100. זה תמיד מינוס 300, נכון? טוב. תעזבו את זה רגע, אנחנו שיעור הבא נתמקד בדוח. תקשיבו טוב. אם אני לוקח את אותו תרגיל, אבל זה לא קרה בראשון לראשון, אלא זה קרה בראשון לעשירי. אוקיי. ל3 שנים? כן. עשיתי את אותו עסקה ל3 שנים, אבל התחלתי את העסקה בראשון לעשירי. שימו לב, תהיו איתי רגע. אוקיי, ובזה אנחנו נסיים גם את השיעור. אני עשיתי את העסקה די, נו בבקשה. זה לא קל, אני יודע, אנחנו עוד שנייה מסיימים, אנחנו בסוף, אבל תתנו ככה עוד פיניש קטן, 5 דקות. אם עשיתי את אותה עסקה בראשון לעשירי 2014, עכשיו מבחינת זה שמזכיר לי את הנכס, אותו לא מעניין שאני אפרסם דוח דצמבר, שמה דצמבר, הוא אומר לי, עשית בראשון לעשירי, יש לך בדיוק מאותו יום לכמה זמן? ל3 שנים מאותו יום, אתם מסכימים איתי? זאת אומרת, העסקה שלי היא מהראשון לעשירי 14, אם אני סופר 3 שנים, זה ראשון לעשירי 15, ראשון לעשירי 16, העסקה שלי בעצם מיד הראשון לעשירי 2017. ברור לכולם ה3 שנים שלי? יפה, אבל מה? את הדוחות אני לא מפרסם כל ראשון לעשירי, אלא אני מפרסם כל 31 לדצמבר. זאת אומרת, פה זה דצמבר 2014, פה זה דצמבר 15, פה זה 31 בדצמבר 16, ופה עכשיו שימו לב. לאט לאט. ביום הראשון כמה כסף הוצאתי? 300 לכמה זמן? 3 שנים. כמה שווה שנה? 100. אני עובד ככה, שווי כל שנה 100,000. זה ברור לכולם, זה נשאר אותו דבר. מה זה אני אומר דבר כזה? אני מסתכל עכשיו על שנת 2014. כמה חודשים זה עבד פה? אוקטובר, נובמבר, דצמבר. מסכימים איתי? 3 חודשים? זה עבד 3 חודשים. רגע, וב-2015 זה עבד 12 חודשים. ופה זה עבד 12 חודשים. ובסוף זה עבד רק... חבר'ה, החשבונאות היא מאוד פשוטה. כמה שזה עבד, זה החלק היחסי שאתה צריך להעמיס. מה הכוונה? עבדת 3 חודשים מתוך 12 חודשים? מה שאתם תראו בדוח רווח והפסד, אם שנה שווה 100,
אז 100 כפול 3 חלקי 12, זה מה שאתם תראו בדוח רווח והפסד. למה 3 חלקי 12? 3 חודשים מתוך 12 חודשים שיש בשנה. הייתי יכול לעשות מה לחלק ל-12. מה שבא לך, אותו דבר. זה נותן לי סך הכל 25. שנה אחרי זה, 100,000. עוד 100 ואז היתרה. עוד 100,000. אבל בסוף זה יהיה רק מה? 9 חודשים. איך סימנת את זה עד הסוף? זה הרי לא מגיע למה? אבל לא משנה, את הדוח אני עדיין עושה לשנה. פשוט כמה זמן עבדתי בשנה הזאת? עבדתי רק 9 חודשים. פה אני לא באמת מפרסם דוח. פשוט זה ריק. אין לך דרך. עכשיו אם תסכמו 75 ועוד 100 ועוד 100 ועוד 25, תגיעו באמת תגיעו ל-300, פשוט זה לא מתפרס יפה כל שנה ושנה. כי בשנה הראשונה ובשנה האחרונה עבדתי רק חלק מהשנה. חבר'ה, הרווח והפסד זה קל. מה שדי מסבך אותי זה דוח מאזן. 300 פחות מה שהיה. 275. 175. דוח מאזן אומר דבר כזה. נכון ל-31 לדצמבר 2014, כמה עוד חייבים לי? חייבים לי 100, 100 ועוד 75. עכשיו, מה שאני רוצה שאתם תעשו, אני לא רוצה שכל פעם תציירו לי ציר. כי אני יכול לתת לכם תרגיל, כמו שעכשיו הבאתי לכם, ולשאול אתכם שאלה אחת. תגידו לי בבקשה, מה ההוצאות מראש ליום ה-31 לדצמבר 16? רק זה אני רוצה לדעת. כל מה שאתם צריכים להבין זה משהו אחד. במאזן, הנכס שווה תמיד לפי מה שנותר. אני יכול ישר לקפוץ ל-16 ולהגיד, אם אני בדצמבר 16 חייבים לי עוד כמה זמן? בלי עכשיו לעשות את כל הציר. חייבים לי 9 חודשים? 9 חודשים ששנה שווה כמה? 100. אז אני אומר, יהיה לי פה נכס שנקרא הוצאות מראש על 100 כפול 9 חלקי 12, שזה 75. איך הגעתי ל-75? אני עומד פה ואני אומר כמה עוד חייבים לי בעתיד. ואם תעשו את החישוב פה, אתם תראו שיש נכס הוצאות מראש של 175, ופה 275. כשאתה עושה 100 כפול כמה חלקי 12, כשאתה עומד בדצמבר 15? פה כן. אני עושה 100 כפול 1 ועוד 9 חלקי 12. זאת אומרת כמה נותר, כמה כאילו חייבים? מה רגע שאתה רוצה? יואב, שב-31... חייבים לי שנה מלאה ועוד 9 חודשים. פה, רגע, 100 כפול 2 ועוד 9. ל-12 שאתה עושה מאזן, ההוצאות מראש נחשב לנכסים שאינם שוטפים. לא, תמיד שמים מזה בשוטף, גם אם זה ל5 שנים. גם בהגדרה זה לא מה שאמרת. נכון, כדי להקל עליך. תמיד הוצאות מראש, הכנסות מראש, דיפולט שוטף. אלא אם כן באמת נכנסו איתכם ועד היום לא נכנסו. אז מתי כן באמת החנוכות זה לא מעניין, צד ימין צד שמאל. בגדול לא. סתם, לימדת שנדע, אבל לא משתמש בזה. זהו. כן, היה מעניין מאוד. שיעורי בית כמובן. חברים, לשיעור הבא, מה שאתם צריכים לעשות זה ככה. לסיים את כל פרק 3, שזה מתחיל בעמוד 15 עד עמוד 19, עד עמוד 20, סליחה. ובפרק 4, שהוא מתחיל בעמוד 21, תעשו בבקשה את שאלות 1. יכול לרשום על הלוח ונצלם את זה? כן. 1. אני כבר חושב בלוח. פרק 4. פרק 3 כולו. כן, פרק 3 מלא.
יופי, מלא. שאלות 1 ו-2-3, מה שנקרא תנו צ'אנס. בסדר? זה שאלות, זה כאילו לקחת את זה level אחד טיפה יותר קדימה, שאני יותר אתעסק מזה בשיעור הבא, אבל מה שנקרא אני סומך עליכם. חבר'ה, שבת שלום. שאלה אלקטרונית. שאלה 2. טוב חברים, לפניך נתונים מתוך הדוחות הכספיים של חברה לשנת 2015. יש לי קניות מספקים, חוב לספקים, מלאי ומלאי. שימו לב, אם זה לשנת 2015